בוקר טוב, אנחנו נמצאים היום במבצע תנועה מרחבי בגזרת מרחב דן. אנחנו היום נבצע אכיפה בכל מה שקשור לרוכבי הדו-גלגלי, שזה בעיקר הגורם העיקרי של תאונות הדרכים. נוסף על כך גם כל הנושא של המיקרו-מוביליטי, כלים החשמליים, קורקינטים, טלפונים סלולריים, שזה אחד הגורמים מבחינתנו לתאונות הדרכים. המבצע הוא כולל את כל המרחב, את כל תחנות המרחב, גם גבעתיים, גם בני ברק רמת גן וגם תחנת מסובים. בדיקת תקינות לאופנוע, תניע אותו בבקשה. אתה מקבל ממני כרגע הורדה מהכביש ל-48 שעות על מנת לתקן את הליקויים ולחזור אליי על מנת שנחזיר אותך לכביש. בסדר? סלם, שלום. שלום אדוני. אני כבר שעה איתם בטלפון. אתה יכול להיות, לסגור שיחה. כרגע משתמש בטלפון. תן לי ראשונות בבקשה. דיברת ברמקול בטלפון, החזקת את הטלפון ביד, בסדר? ביצעת עבירה של טלפון סלולרי, יש החזקת טלפון סלולרי במהלך נהיגה. העבירה שביצעת עבירה מאוד מאוד חמורה, מסכנת גם את כל משתמשי הדרך, גם את האופנועים, גם את הרכבים. אתה יכול בהיסח דעת פשוט להיכנס באופנוע אחד ושלום ולפגוע בו.